ברוכים הבאים, תודה שבאתם, אני אנסה להפוך את זה לכמה שיותר מעניין להצדיק את העובדה שאתם לא בבית בשעה כזו. אני עידן, אני מפתח UI בביג פנדה, מפתח פרונט-אנד בביג פנדה. אגב, אנחנו מגייסים, אז אם מישהו מכם רוצה, אז אני אקבל אייפד נראה לי, לא? מה אני מקבל? אבל אתם באמת מוזמנים. אני קצת עליי, אני בן 34, אני גר בתל אביב עם בן זוגי, וביחד אנחנו מגדלים 24 עציצים מקסימים. נכון לבוקר 23, אנחנו עוד לא בטוחים למה, נבדוק את זה. שנגנבו, חלקם נגנבו. ובבקשה, לא שאלות בסוף, בסוף אני רוצה ללכת הביתה. אם יש לכם שאלות, תשאלו. הסמך קל לי למטה, כמו מדונה בסוף הופעה. טוב, למה אני פה? אני בניתי כמה UI Component Libraries, כבר נדבר יותר על מה זה בעצם UI Component Library. בקווים כלליים, קודם כל זה כלי פנימי עבורכם, עבור צוות הפיתוח, הלקוחות לא רואים את זה, זה בעצם אוסף של קומפוננטות שמאפשרות למפתחים שלכם לפתח פיצ'רים באמצעות הרכבה, ממש copy-paste, מה שאנחנו הכי אוהבים לעשות. כבר ניכנס לזה יותר לעומק, היום אני מפתח את במבו, זה ה-UI Component Library שלנו בביג פנדה. לפני כן פיתחתי איזה סטארט-אפ שמנהל Alert Correlation, זה סטארט-אפ מגניב, תבוא אלינו, תוכל לראות. UI Component Library, ובין לבין אני בונה UI Component Library בקוד פתוח שכולכם יכולים לקחת, ng1bs4, כי זה Angular 1.js עם Bootstrap 4, בגלל זה קוראים לזה גם Tomorrow's Library with Yesterday's Framework. טוב, וכמו כל הרצאה בכל מיטאפ, אני מתחיל עם לתאר לכם את הבעיה, רק אני חושב שמה שבאמת יפתיע אתכם הפעם, זה הגודל של הבעיה. אני חושב שהבעיה שאני עומד לתאר לכם, היא כל כך גדולה, שאנחנו כבר לא שמים לב אליה. אנחנו מקבלים אותה כמובן מאליו כחלק מהפרוסס של הדבלופמנט, ואני מדבר כמובן על סטיילינג. חבר'ה, איבדנו כל פרופורציה, זה נהיה משוגע לגמרי. הזמן שמושקע מתוך כל פיצ'ר בפרונט-אנד, הזמן שמושקע ב-UI, הוא בלתי נסבל. זה כבר לא הגיוני, אנחנו מפתחים את זה בהתחלה כמו שהדיזיינר רצה, ואז הדיזיינר מתחלט, ואז אנחנו מגלים שזה לא נראה טוב בכרום, ואז במובייל זה לא נראה טוב, ועכשיו פתאום כל השורה ירדה לנו למטה, ויוצא שאנחנו משקיעים לפעמים יותר זמן ב-UI מאשר הלוגיקה. יש לנו פריימורקים מדהימים, יש את אנגולר, יש את ריאקט, יש את ויו, ועדיין אנחנו מתעסקים ב-CSS, כמות בלתי נסבלת מהזמן של הפיתוח. ציטוט יפה שאני המצאתי, כי לא מצאתי באמת מקור אחר. Small problems are bumps in the road, big problems are landscape. ברגע שזה נהיה גדול מספיק, אנחנו פשוט מניחים שזה חלק מהתהליך. אף אחד כבר לא עוצר לחשוב האם זו באמת בעיה. ואני רוצה להראות לכם סטטיסטיקה שגם אותה אני המצאתי, שלפי דעתי מבהירה שזה באמת בעיה. אם לא תסכימו איתי, תגידו לי, תתווכחו איתי, תרגישו חופשיים, אבל אני חושב... הנייטיב של הקינוט, לא היה לי זמן אתמול, היה את הפרק של משחקי הכס. כן. בכל מקרה, אז איך אני יודע אבל שזה בעיה וזה לא חייב להיות ככה, שזה לא חייב להיות כל כך הרבה זמן מהפיתוח שלנו? אתם זוכרים את זה כמו כשמתחילים כיתה א' והמחברת נקייה, אז כשמתחילים פרויקט חדש, הסטיילינג זה נורא כיף כזה. אתם פשוט כאילו מוסיפים, הנה, משתמשים באיזה לייברי בטח, הכל זורם, הכל נהדר, ואז ככל שהפרויקט הולך וגדל, נהיות כמויות של CSS שסוגרות עליך מכל עבר, אתה כבר לא יכול לזוז בתוך זה, אתה עושה משהו אחד, נשבר במקום אחר, אתה סוגר אותו פה ואז אתה צריך עם האף לעשות, זה בלתי נסבל, ואי אפשר להתנהל ככה. אם אתם שואלים אותי, העלויות של זה הן אדירות, לא רק עלויות, עלויות בכסף. אנשים פשוט פותרים, או חברות פותרות את הבעיה המאוד מהותית הזו, שהמון משאבים מושקעים בפיתוח UI, בכך שהיא פשוט חברות סוחרות בסיטונאות פרונטיסטים, ואז גם הם תופסים תחת, ודורשים, באים עם דרישות שכר לא הגיוניות. לא הגיוני שאני ארוויח את הסכומים שאני מרוויח, אנחנו חייבים לעצור את זה. שחר, אם אתה שומע, אנחנו באמת צריכים
להתעשת פה, משהו כאן לא הגיוני, לא יכול להיות שאנשים על CSS ו-HTML מקבלים כאלה דברים. אז זה... אז זה באמת עולה המון, אבל בתור כאילו מפתח, הנקודה שאני הכי מתחבר אליה, זה התסכול. אתה בא, אתה משקיע, אתה נותן את הנשמה בלפתח פיצ'ר יפה, עם לוגיקה מהממת, זה תמיד אתה מלטש כזה את הקונטרולרים ואת הסרוויסים שהם זוהרים, אתה מסתכל על זה, ואז אתה בא כדי רק לעשות את ה-CSS, וזה מרגיש כאילו אתה משלם מס. אתה מרגיש כאילו אתה מקבל כנס, כאילו אתה עומד מול איזה פקיד מס CSS, ועושה לך, כמה דיבים? וואי, שלוש? אני אעשה לך את זה בשלוש שעות, רק ש... נראה גם שהוא לא פועל לפי איזה שהם תקנים או נהלים, זה נראה כאילו הוא ממציא את הכללים תוך כדי. הם שלושתם באותה שורה? לא, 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 זה עוד שאתה... אתה רוצה שזה יהיה צמוד לשמאל? וואי, וואי, וואי. תקשיב, אני לא יודע מה אני אעשה. וזה מתסכל, ואז יוצא כאילו, אני גם מתארך, אני נותן איזושהי ערכת זמנים לפי-אם שלי. וכן, זה ייקח איזה יומיים שלושה לאחים, ובאמת תוך יומיים שלושה אני מרים פיצ'ר נהדר, ואז כאילו רק להוסיף את ה-UI שלו, בום, עוד שבוע. אני לא יודע מאיפה השבוע הזה בא אפילו. זה CSS, וזה נורא כואב. וגם התוצאה הסופית היא פשוט bad styling. זה פשוט בסופו של דבר נראה רע. אנחנו מתפשרים על זה שבפיירפוקס הכפתורים לא בריווח הנכון, ובאקספלורר האייקונים קצת למעלה. זה בלתי אפשרי, ולכן אני רוצה להציע את הפתרון של ה-UI Component Library. שוב, בקווים כלליים רגע, כבר ניכנס לבאמת מה זה, אבל עצם העובדה ממה שהבנתם עד עכשיו, שיש לכם בעצם אוסף של קומפוננטות, בעצם טולבוקס שכל פיצ'ר שאתם ניגשים לפתח אותו, זה ארגז הכלים שלכם. אתם לא יוצרים דברים בעצמכם, אתם בעצם משתמשים במאגר הקיים, שכל הרכיבים פה הם pre-tested, pre-designed ו-pre-T. אז faster development and easier maintenance, גם התחזוקה. עכשיו כשאתם באים לתקן משהו, אתם מתקנים אותו ב-UI Component Library, ובכל מקום שבו עשיתם בו שימוש, התיקון כבר קורה אוטומטית. וזה מאפשר לנו המפתחים באמת לעשות את מה שאנחנו טובים בו. אנחנו רוצים להתרכז בלוגיקה, בלבנות באמת משהו חזק של חוויית משתמש טובה, לא להתעסק ב-CSS עם כל היום, ו-Single Source of Truth, ש... Don't reuse code, כאילו צריך להרחיב על זה, מומלץ בחום. אבל, יכול להיות שחלקכם מרגישים קצת מרומים כרגע, כי גם אם תעשו בדיוק את הדברים האלה, אז לא באמת פתרתי לכם את הבעיה. כלומר, העברתי את ה-CSS פשוט ממקום אחד למקום אחר, אוקיי, אז יש פחות reuse, יופי. שמחת זקנתי, ועדיין גם, אוקיי, אז יש לך את כל הקומפוננטות האלה, מעוצבות נורא יפה, יופי, עשית אותם, עדיין להכניס אותם לתוך לייאאוט, זה גם עולה בזמן וב-CSS, זה גם מסבך לכם את התמונה. ו-CSS זה פשוט הסטן, זה הולך וגדל וזה נהיה רע, אצלנו בצוות שחקנו שזה ראשי תיבות של סעמק. אז אני רוצה לעזור לכם להיפטר כמעט לגמרי מה-CSS, וזה בעצם ה-Secret Sauce, הרכיב הסודי שיש, שאני ממליץ לכם לבנות איתו את ה-UI Component Library, וזה... אולי בגלל זה הם לא שינו את זה אף פעם. זה לא איזו החלטה שיווקית שהם עשו קבוצות מיקוד והחליטו אנשים אוהבים את זה, הם פשוט לא מסוגלים להתעסק עם זה, זה 1500 שורות CSS, שאם תחשבו על זה, זה לא כזה מוגזם, אם אתה מגדיר כל פדינג וכל פונט סייז וכל התנהגות פה, אתה מגדיר אותה בכלל CSS, אז 1500 שורות CSS, זה הגיוני לדבר כזה. אז אני באתי ובניתי את זה מחדש עם בוטסטראפ. עם בוטסטראפ 4. לא, אבל אני אהיה בקשר עם נוני מוזס. הבנתי שקשה לו בימים האלה. בואו נעזור לו קצת. בואו נעזור לנוני מוזס. נגיד לו שהוא יכול להוריד את הדבר הזה מ-1500 שורות קוד שהן בלתי ניתנות לניהול. לגרסה הזו, עכשיו, זה הקטע בהרצאה שבו אני שואל אתכם, בכמה שורות CSS אתם חושבים שהצלחתי לעשות את זה? קודם כל, אתם חייבים לדעת שזה די דומה למקור. לא פיקסל פר, אפילו יותר יפה. אפילו פחות שמונה.
לא פיקסל פרפקט, כאמור היה משחקי הכס אתמול, אבל זה מאוד דומה. ועכשיו אני שואל אתכם כמה, ומישהו יגיד 200, ומישהו יגיד 100, בואו נדלג על כל החלק הזה, ואני אספר לכם שכל הדבר הזה נכתב עם אפס שורות CSS. אפס שורות CSS. תודה רבה. אפס. מה הם מפסידים? אוקיי, אוקיי. וואלה! אוקיי. אתה פתחת פעם את הקונסולה שם? וואי, מה זה? איך מישהו מעלה דבר כזה לפרודקשן? איזה מביך זה! וואלה! אני בניתי את הטיקר חדשות של ישראל היום. באמת? אבל זה היה מזמן, כשעוד קראו זה כנען היום. בכל מקרה, אפס שורות CSS, ואתם מבינים מה זה אומר אפס שורות CSS? זה אפס אוברהד, זה אפס קונפליקטים, זה אפס אפורט באינטגרציה של פיצ'רים חדשים. זה חיים אחרים, זה חיים נפלאים. עכשיו, איך עשיתי את זה? בואו ניכנס קצת לקוד. אין פה שעה. איפה אנחנו? 7:08. יאללה, תקתק אותה, קצת קוד. רואים קוד? בואו נגדיל קצת. נגדיל. אוקיי. קודם כל, רק כדי להוכיח לכם שאני לא מרמה פה, כל ה-CSS כאן, ברגע שאני מוריד אותו, הנה האתר. אז בואו נדליק אותו חזרה ונסתכל בעצם מה הולך פה בפנים. אז נעבור אליו. אוקיי, אני עושה פה שני אימפורטים. אם הייתי רוצה לרמות, פה הייתי מרמה. הייתי מכניס כאן את כל ה-CSS, ופה אני פשוט מכניס את בוטסטראפ. as is, כפי שהוא מגיע. אוקיי, טוב, קצת רימיתי שתי שורות CSS כדי להפוך את זה ל-RTA. אוקיי. נכון, דמת. לא, לראות אינליין סטיילינג זה אני מקי. עם האטריביוט, יו, אני זוכר את זה אבל מהימים של פעם. זה עדיין עובד? יא. ידעת שעשו דפריקייטד לבלינק? אוקיי, אז אנחנו פה מסתכלים על הקוד. אז סתם בשביל לצחוק, בוא, טוב, אני אחסוך מכם. אני מוריד את הבוטסטראפ, אין שום עיצוב. אוי אוי אוי. זהו, יפה. אוקיי, אז האימפורט הראשון שלי זה colors. יש שאלות? colors. איפה החלק המעניין קורה? וזה באמת, אני חושב, החידוש האדיר שבוטסטראפ הביאו. variables, בסאס יש לנו כבר הרבה זמן, אין פה משהו חדש. אבל לבנות library שלם שיודע להסיק מיחסית מעט variables, לבנות מהם את כל הסטרקצ'ר, ובאופן כזה שההיררכיה מבטיחה שכשאתם משנים משהו פה למעלה, אז עד הנקודות הכי תחתיות, הכי למטה, אתם תראו את האפקטים של זה. זו בנייה בעיניי מבריקה. הסאס שלהם עשה עבודה מדהימה, ואני חושב שאין הוכחה טובה יותר לזה שאני הצלחתי להביא את ynet, להיראות בדיוק כמו ynet, באמצעות לא יותר מ-12 variables. למעשה 12 שורות, 10 אם אתם מבטרים על הרווחים. נגדיל קצת? זה לא וורקשופ, אבל בואו נעבור עליהם קצת מהר כדי שתבינו איך עשיתי דבר כזה. אבל אתם יודעים, אפילו יותר מגניב, בואו רגע אחד נוותר עליהם ונראה איך זה נראה נייטיב. תתעלם מהאנגולר לגמרי, האנגולר פה לא רלוונטי, סתם אני רגיל אליו. זה נטו סאס, הייתי יכול לעשות זה גם נייטיבי לגמרי, אבל איפה? אני מכור לוויבפק, כאילו אי אפשר בלי. אז אני דוחף אנגולר כדי שיהיה לי מה לעשות לוויבפק. אוקיי. זה שומר? בטח שמירה אוטומטית, זה לא המחשב שהיא גיא? בואו נראה. הנה. זה בלי הווריאבלס שלי.
זה ממש עם הדברים הנייטיבים של בוטסטראפ. אני אחזיר את... כאמור לא המחשב שלי. ותודה גיא. ונחזור, הנה בום, נראה שוב אותו דבר, וכל פעם גם תמונות אחרות, אז זה נחמד. טוב, עכשיו לגבי ה-Variables. אז קודם כל, חלק מהדברים שבוטסטראפ מציע לכם זה פלאגס. אתם יכולים להחליט כל מיני פיצ'רים, פיצ'ר פלאגס, אם אתם רוצים להפעיל את זה או לא. גאטר, שמתם לב אגב? שהריווח הזה זה לריווח הזה, שזה לריווח הזה, שזה לריווח הזה. אל תתפשרו על פחות, אין סיבה שהאתר שלכם ייראה גרם פחות מסופר מקצועי. ולא פיקסל, זה אחד מהיתרונות האדירים. חבר'ה, אי אפשר להתנהל עם פיקסלים, זה סיוט. בוטסטראפ מביאה REM, אני כבר ארחיב על זה, זה הופך את החיים שלנו וגם של המעצבים להרבה הרבה יותר קלים. Font family, line height, headings, font size, padding בזה, padding בזה, grid. טוב, אוקיי, אז איך אם רק 14 הצלחתי? בואו נסתכל קצת על המרקאפ, כי בו באמת הדברים המעניינים. עכשיו אתם כבר יכולים לנחש שכל מה שיש לנו פה במרקאפ זה בעצם המון קלאסים שבוטסטראפ נותנת לי. מאיפה אני יודע את הקלאסים האלה? איך אני מכיר אותם? אז חבר'ה, תעבדו קצת. בכל מקרה, משהו צריך להצדיק את המשכורת שלכם. אבל אני מבטיח לכם שני דברים. א', רוב הקלאסים האלה מאוד מאוד מובנים. בסופו של דבר, כשיש לי פה קלאס קול, אתם יכולים להבין שזה קולום, וכשזה קארד טקסט, אתם יכולים לנחש, ואם זה background primary, גם אני לא צריך להסביר לכם יותר מדי למה הכוונה. מעבר לכל זה, אני אתמול עשיתי את זה, ואני מבטיח לכם, אני לא זוכר את כל הקלאסים האלה בעל פה, את כל הקלאסים האלה בעל פה, אבל לבוטסטראפ יש דוקומנטציה מהסרטים, ואני לא אומר את זה רק כי עזרתי לבנות חלק ממנה. מה? כן, כן, סליחה, רגע. וואו, חבר'ה, בוטסטראפ 4 יצא לבטא לפני שבועיים. עכשיו, אתם מקבלים פה את הדברים הכי, הכי, הכי חדשים. תכלס, אם הייתי במצב שלכם כבר הייתי עוזב ורץ הביתה לעשות עם זה משהו. כאילו, מה אני אגיד מעכשיו ואילך שבאמת ישנה? תסתכלו מה אפשר לעשות, אפס CSS. תארו לכם כמה כאבי ראש זה יחסוך לכם. בכל מקרה, אז יש לנו פה בבוטסטראפ פשוט אין ספור קומפוננטים, ועל כל אחד מהם הדוגמאות קוד והקלאסים שמפעילים את זה. תעבדו עם זה, תמיד זה פתוח אצלי, כשאני עובד, תמיד זה פתוח בעוד טאב, זה ממש הברד אנד באטר שלי. ברד אנד נוטלה. בסדר, אני אחזור עוד למצגת, לעוד איזה כמה שקופיות חסרות חשיבות. עוד שאלות על הקוד קצת? כי הוא באמת הדבר המעניין, זה. תסתכלו, אתם יכולים לעשות, שכחתי! הוויינט, אם נגיד אני אעז, חס וחלילה. ואם כן, זה יהיה בוטסטראפ אחד, שעוד... אוקיי, ויינט, אני לא יודע אם ידעתם, לא רספונסיבי. חבר'ה. רספונסיביות out of the box. אפס מאמץ. built in. אתה רספונסיבי. אפס שורות CSS. מה אתם עושים פה עדיין? לכו, תעשו בוטסטראפ. כן, קום תעשה בוטסטראפים. טוב, זה... כן, מהבחינה הזו אני מודה, בחרתי אתר שכאילו כיף לעשות אותו רספונסיבי, הוא גם ככה בבלוקים. הייתי עובד עוד קצת יותר קשה, הייתי עושה לך גם את פייסבוק. למעשה זה אחד מהאופציות הראשונות. טוב, בואו נדבר עוד קצת על בוטסטראפ בזמן שישאר, כן. שאלה מצוינת, בואו נתחיל עם זה שבוטסטראפ באמת נועד לך אם אתה רוצה ליצור את העיצוב שלך בעצמך. אם חשוב לך מראה ייחודי, אם אתה רוצה באמת לשרת את המותג,
מבחינה ויזואלית, שפה גרפית, אז בוטסטראפ כדי שתוכל להתאים בדיוק למה שאתה רוצה, ראית אפילו הצבעים בוויינט, הכל, ה-rounded corners, הכל פרפקט, אז היא טובה לך. אם אתם רוצים, למשל, הזכרת את material design, אני כבר אז אדבר יותר ספציפית על זה, אבל חשוב להזכיר, אם אתם הולכים על אתר של material design, אתם לא צריכים בוטסטראפ, יש כבר דיזיין, אתם לא צריכים להכין דיזיין בעצמכם. כאילו יש גם בוטסטראפ שמממש מטיריאל, אבל יש נגיד את אנגולר מטיריאל, שזה פשוט ספריית קומפוננטות, UI קומפוננט, זה UI קומפוננט לייבררי. זה ממש UI קומפוננט לייבררי, שאם אתה עומד ליצור אתר שהוא מתבסס על הסטנדרטים העיצוביים של מטיריאל דיזיין, תשתמש בזה ורק בזה. אממה, הוא לא נותן לך לשנות כלום. אם לבוטסטראפ יש, עוד מעט אני אדבר, פלקסיביליטי של מתאמנת אולימפית בת 12, סינית, אז אנגולר מטיריאל, הוא לא נותן לך לעשות כלום, יש לו את הגמישות של אבא שלי. הוא לא נותן לך לעשות כלום, כי הוא אומר, תקשיב, האנשים הכי חכמים ישבו ובחרו חוויית UX, מי אתה שאתה תבוא ותשנה את זה? ובגלל זה גם ה-CSS כתוב שם בצורה מאוד מאוד סגורה, לעומת ה-CSS של בוטסטראפ, שאם חלילה אתה כן תצטרך לעשות עליו override, אז הם בנו את זה בטריק כל כך שטוח שנורא קל לטרגט משהו ולעשות לו override, למרות שזה נבנה מלכתחילה כך שאתה לא תצטרך לעשות override כי יש לך את כל ה-variables. אבל במטיריאל יהיה לך מאוד מאוד קשה לעשות override, ובהקשר ספציפית לענות על השאלה של קומפוננטות. יתרון אדיר, כי כשאני עובד עכשיו על איזושהי קומפוננטה, ואני אראה לכם דוגמאות, למשל סתם אני זורק, drop down. בדרופ דאון אני מכוונן כל מיני variables, למשל הפדינג, הגובה שלו, איך החץ ייראה, איך ההתנהגות שלו ב-error, איך ההתנהגות שלו ב-disabled, כל מיני דברים שהם חלק מדרופ דאון, נכון? אבל ברגע שאני הצבתי את זה לדרופ דאון, אז בעצם הרווחתי את זה עכשיו גם לטקסט פילד, גם לסלקט, גם לאינפוט, גם לצ'קבוקס, כל הדברים האלה אתה תרצה שבדיוק כפי שהרכיב טופס שלך מתנהג, כולם התנהגו ככה, ואז פיתוח של UI Component Library עם הבסיס, עם האינפרסטרקצ'ר של Bootstrap 4, הופך בניית קומפוננטות, הקומפוננטה השנייה תיקח לך חצי מהזמן מהראשונה, והשלישית רבע מהזמן, כי אתה על הדרך יוצר כבר variables, ואז ברכיב הבא שאתה בונה אתה פשוט יורש אותם, אתה לא צריך לעשות כלום, זה out of the box, אז מהבחינה הזו היא באמת מדהימה, וחסכת לי לדבר על סטביליטי, עוד משהו, בוטסטראפ, עבר דברים. הוא היה במקומות שאתם לא רוצים לדעת אפילו. המכשירים שהוא פעל בהם, הסביבות שהוא רץ בהם, אתם, כשאתם עובדים איתו, מובטח לכם שאתם מקבלים משהו שיעבוד נהדר ב... שיעבוד נהדר no matter where. אבל המון, המון ליבריז אחרים גם מציעים לכם את זה, אבל זה בדרך כלל בא על חשבון של פלקסביליטי. אם יש לכם משהו נורא נורא יציב, אתם לא יכולים שהוא יהיה פתאום גמיש, אתם רוצים את היציבות שלו. ואיכשהו הם הצליחו לשלב בין הדברים האלה בצורה מדהימה. אז המודולר קומפוננט, כמו שאמרתי, בעצם כל הרכיבים הם חלק מרכיבים אחרים. אטומיק דיזיין, מוליקיולס, אלמנטס, אני לא אכנס לטרמינולוגיה הזו, אבל בסופו של דבר כשאתה מעצב משהו אחד, בלי לשים לב, הצבת עוד ארבעה דברים אחרים, וזה רק עובד לטובתך. אפשרויות נסטינג אינסופיות, כן. לא. התנתקו מלס. הרבה, אוקיי, וזה עוד משהו מדהים. הרבה מהקלאסים שבוטסטראפ מציעה לך, הם בעצם נבנים, הקלאס עצמו נבנה תוך כדי ריצה, על פי הווריאבל שלך. כלומר, אתה יכול להוסיף פרפיקסים, אתה יכול להוסיף, אני לא זוכר אם ראיתם מקודם, אני הוספתי breaking points, extra large, extra small, זה, הוא בונה לך קלאסים על פי ה-variables האלה. אני לא יודע אם לס יודע לעשות את זה, מישהו יודע? אז סתם בחוסה. אבל לפחות סיפרתי עוד משהו. אז זה variables driven SAS, pixel-less measurements. אני לא יכול לדבר על זה, אי אפשר עם פיקסלים, אתם רבים, אחרי זה, זה באמת, זה סיבה לריבים, 4 פיקסלים, 5 פיקסלים, 6 פיקסלים, אי אפשר לעבוד ככה. אנחנו עברנו ל-REM, שזה יחידת מידה אחת בסיסית, גם הופכת אחרי זה
רספונסיביות למאוד מאוד קלה, כי אתם משנים במקום אחד את הווריבל וזה משתנה בכל מקום. אם אני אצליח להדגים את זה, אפשר אם דווקא רוצים. וכל הנושא של ספייסינג, הרי על כל רכיב, המרחק שלו מהרכיבים האחרים, הוא כל פעם כמעט זה כמו לזרוק קובייה. אתם לא באמת יודעים, או אתם עושים לפי הפיל. ברגע שאתם עובדים עם הספייסינג שבוטסטראפ מציע לכם, אז יש יחידות מידה קבועות. וזה יוצר אפקט שנורא קשה לי לתאר אותו, אבל זה יוצר ורטיקל ריבן. זו איזושהי תחושה ויזואלית שהכל נראה פרפקט, הכל נראה מדהים, הכל רץ יפה. איפה אני עם השעה? יאללה, סיימנו. Enjoying Bootstrap, read the fabulous manual, בבקשה. Be greedy, תשתמשו בגריד שלו, הוא מדהים ורספונסיבי והכל. Utilities, great, you want to stay in the framework. יאללה, תודה רבה. רגע, idancohen.com. בניתי את זה לפני 3 ימים, תיכנסו, כל הפרטים שם, idancohen.com. הקוד של ויינט בגיטאב שלי שנמצא בidancohen.com. אז יש דיון ענק שם בגיטאב שלהם על נעשה תמיכה בזה, אז נעשה תמיכה בזה פה. אני בחיי שאני לא מבין על מה, עשיתי, אמרתי, זה הכל עובד נהדר. יכול להיות שכאילו עמוק יותר בפנים יהיו בעיות. בסדר, אנחנו בבטא, בינינו תתמודד, זה כול ה-CSS. תודה רבה.